אני אצמן להם. לא, תרים אותה קודם, תרים אותה. חכה, חכה. איפה הוא אמור? מה קרה? מישהו פה יתאפה. יאללה. עכשיו. מדהים! אחי, הכי הכי חשוב. אה? הכי הכי חשוב. לא? צולם! אותך. טוב, יאללה, לא? יאללה. לא, לא צריך להרים אותו. תפסיק, אני מרים אותו אחורה.
Okay? You ready? Yeah! Sa! Sa, sa! Leg out, close this one! Egal! אני, אל תדאג, תמוך על הכלי. את המשקל שלך שים ל... תעביר את הגוף לצד ימין, כל הגוף לצד ימין. אני חושב כאילו אני עוזר. Carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up on this sweet, sweet baby. Yeah.
שאני מסתכל על התמונה, אני רואה שיש לי שפתיים של מוצצת. אבל אחי, אתה חסר. בוא נשמע מה החבר'ה אומרים. אדי, מה אתה אומר? ברכה לשימון. ברכה לשימון. כמובן, מצטערים. דיול בן זונה. בן זונה. בן זונה. אפילו חלב קיבלנו, אחי. חלב קיבלנו. הוא לא יבין. הוא לא יבין. מרגריטו צוף הדרך, אחי. אישה לפעם הבאה אתה איתנו, אחי. אמן. אמן. אמן שלא יהיה, לא יהיה, לא תהיה שום דבר, שום אחד, שום אחד, שיפריע לך להצטרף למעבר. סימון כפרה, אנחנו שיכורים פה. שימון! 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 נוס פלטה שימון! נוס פלטה שימון! Don't next time you come שימון! Here! שימון this crazy guy and the Argentina Israel! Okay, שימון, donde carajo estás? Donde carajo estás fucking שימון! El Rabbi Shimon. Rabbi Shimon! Amen! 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 Amen!
If the chain is on your door,